צבא הוא בעצם קובע ליורשים, לאלה שאחריו, מה יקרה עם נכסיו ומי ייקח מה. במקרים שכאלה עדיף ורצוי שכדי למנוע את מלחמות היורשים שלאחר מכן, במיוחד כשמדובר בעיזבון שכולל נכסים כמו בתים וכספים, כדאי מאוד שמי שעורך את הצבא והמוריש יקבע מה ילך למי, ובכך ימנע בעצם כל מיני מלחמות עתידיות. כך לדוגמה, צבא היא חשובה ונחוצה במקרים של אדם שמתגרש, במקרים של פרק ב', במקרים שנפטר חס וחלילה יורש, ואז צריך לקבוע ולהחליט מה קורה בחלקו. גם אפשר לערוך גם איזשהו חישוב מס נכון, שבמסגרתו לעת חלוקת הצבא, אם יש בתים ויש כספים מעורבים ביחד, חישוב המס אמור לכלול את החלוקה הנכונה, שכך ששלטונות המס ייהנו פחות מאותו רכוש, ומי שיהנה מזה זה אותם יורשים. אפשר במסגרת צבא גם לקבוע מתנאים שאותו יורש, לדוגמה, יקבל את חלקו בתנאים מסוימים, או תנאי אחר שבמסגרתו יורש לא יקבל את חלקו אם הוא לא ימלא אחר הוראה מסוימת של המצווה. אין לשכוח גם שצבא ניתן לבטל בכל עת, בכל שלב, אמנם בדרכים שקבועות בחוק, אבל אין פה שום מצב שהוא בלתי הפיך. עשיתם צבא, מחר תוכלו לבטל אותה. תודה.